ואת סיפרת לנו על העסק שלך, הרמנס, שאת פתחת עם אחותך, שהוא עסק חובק עולם, בעצם מכל מקום בעולם את מפעילה אותו, כי את פונה לקהל הישראלי שרוצה ללמוד להתבטא בספרדית. נכון? לא משנה איפה הוא נמצא, אם הוא רוצה רילוקיישן לספרד, ארגנטינה, קוסטה ריקה, מדינות דוברות את הניב, את השפה הספרדית, ואת בעצם, את ואחותך, החלטן כאן כוחות, ואמרתן מה שאנחנו לומדות, מה שאנחנו למדנו על בשרנו כשעברנו רילוקיישן, אנחנו מעבירות לישראלים, שמה שחשוב להם, אני יכולה להוסיף פה, שיש לישראלים טמפרמנט, נכון? אני רוצה להתבטא, אנחנו אנשים מתבטאים, אנחנו אנשים מדברים, וזה מאוד מאוד קשה להגיע למקום שאני לא יכולה להביא את הטמפרמנט הזה. אני יכולה ללמוד את המילים, אני יכולה לעשות גוגל טרנסלייט ככה, ואני יכולה להגיד את המילה או את המשפט, אבל יהיה לי חסר משהו, יהיה לי חסר להביא את האישיות שלי לשם, את מי שאני לשם. ואני זוכרת שאני דיברתי עם מקומיים, ובאמת באמת החלק שלה להתבטא, הוא היה הכי אתגר. למזלי, ואני חושבת שאולי את מכירה את הקוסטריקנים גם, למזלי הם מאוד אדיבים ומאוד התעקשו איתי על כל מילה, על קדים, ועם כל הדברים סליחה, שמעבר כזה מלווה, אז בטח ובטח שנרצה להביא את מה שיש לנו מבפנים, ומה שאמרת היה מאוד מאוד מעניין, גם עשית לי כאן איזשהו תרגיל, אם תרצי לעשות אותו שוב, או תרגיל אחר, סליחה, שבעצם אמרת, אני מכירה את הקהל שלי, אני מכירה מה הם באמת אוהבים, תחביבים, תחומי עניין, הרגשות שלהם, מכירה את זה עברית, ספרדית כזה, להכיר גם את אוצר המילים שלהם, ומתוך זה הם לומדים לבטא את עצמם, מתוך זה הם לומדים שפה, כשיש דגש גם על איך את אמרת את זה, את המילות תואר, מילות לא, תואר, שמות שם עצם, עצם בפועל, שם נכון? עצם פועל ומילות התואר, תמיד יש קורולציה בין המילות התואר, שמות העצם, כאילו זכר נקבה יחיד רבים, ואז יש גם את הלב של השפה שזה הפעלים, כאילו להתבטא בהווה, עתיד ועבר, זה בסוף לוקח אותנו להתבטאות המלאה, מה שנקרא. Sí, es muy complicado. Sí, las conjugaciones, ההטיות son muy complicado, sí. אבל כן, אבל באמת כמו שאת אמרת, אז אנחנו מכווינות את השיעורים, אני וקרין, בקורס שלנו, הרמנס, שזה בעצם אחיות בספרדית, אז בעצם אנחנו מכווינות את השיעורים ואת הקורס לאנשים ברילוקיישן, כי אני וקרין שתינו עשינו רילוקיישן כשהיינו ילדות, אני הייתי בת 9 בפעם הראשונה שעברתי לקוסטה ריקה, ועכשיו אני נמצאת כאן ככה גרה בקוסטה ריקה בקטנה, ובאמת העסק הוא תוך ¿Dónde es כדי la piña? ¿Dónde es la piña? ¿Right? está sembrada, sembrada שתולה en la tierra, באדמה, en unos años, כאילו בעוד כמה שנים, va a haber fruta, יהיה פרי. ¿Usted no come piña? No, Sí, no quiere. sí como, me encanta, es mi fruta favorita, me encanta, la piña. כן, אבל באמת זה כמו שאננס, כמו שאת אומרת, שזה לוקח סבלנות עד שזה מה שנקרא, הפרי עצמו יוצא כמו בעסק, צריך סבלנות, אז אני באמת תוך כדי תנועה בונה את העסק, ומה שהכי אני אוהבת זה באמת כאילו הכי מרגש אותי זה להיות שם עבור נגיד, אני מלמדת גם ילדים, אז הכי מרגש אותי להיות שם עבור נגיד ילדה בת 10 שהיא רק שנה יותר ממה שאני הייתי כשאני עברתי לקוסטה ריקה ולא ידעתי מילה בספרדית או איך להתבטא, יותר הבנתי מאשר דיברתי, ובאמת להיות שם ולהעניק ביטחון ולבנות את הביטחון ביחד עם התלמיד זה מבחינתי מה שנקרא סגירת מעגל כזאת, ולהיות מסוגלת להעביר הלאה את הכלים, וכשאנחנו מדברות על כלים אז זה באמת, ואני ככה ימחיש את זה, אז נגיד למשל אם אני אומרת לך את המילה נגיד סיילו, סיילו, שמיים. נכון, שמיים, סיילו, ואת המילה סיילו היא
el color azul, נכון? מהמם. אז כשאני אומרת לך נגיד את הצבע כחול ושמיים, אז נגיד מה הדבר הראשון שעולה לך לראש, או נגיד איזה משפט את היית רוצה שניצור בהקשר של שמיים והצבע שלהם? שהשמיים הם בצבע כחול. זה ה... נכון, כן, אוקיי. אז נגיד מבחינה זאת אז אנחנו צריכות פועל, נגיד s, זאת אומרת is, it is, כמו באנגלית, כן. אז מהמם. נגיד תנסי להגיד el cielo es azul, אל סיאלו אס, עשו. מעולה, השמיים הם כחולים. עכשיו כשאת חושבת על שמיים כשמיים, מה את אוהבת לעשות נגיד בחוץ, outdoors, כאילו איזה תחביב את הכי אוהבת? לבהות בשמיים גם. אז מירר להסתכל אל סיאלו, מירר אל סיאלו, mucho tiempo. mucho tiempo, הרבה זמן. עכשיו אם את אוהבת בערב, אז את בטח אוהבת כוכבים, אסטרצ'ס. estrella, sí. כן, זה בעצם מה שנקרא לחבר בין אסוציאציות ולאט לאט לבנות משפט, אבל תוך כדי תנועה, לא עכשיו, טוב עכשיו אנחנו לומדים את הדקדוק ככה נכון, ככה ואז וואו, המשפט. איזה כיף, וככה גם לומדים מילים חדשות, ואני גם לומדת על עצמי מה אני אוהבת, כי זה מחובר אליי. לגמרי, כי בסוף כן. אני רוצה שאיך קוראים לזה, שהתלמידים ייהנו מהשיעור, ובאמת ככה מה שנקרא דקדוק סמוי תוך כדי תנועה, אבל כמובן שאת החוקים החשובים אני כן מלמדת, אבל בדגש על היגיון מאחורי השפה הספרדית ולהעביר אותו בעברית, את ההיגיון. עוד משהו שראיתי אצלך מקודם שדיברנו בהקלטה שלו, שאת בעצם לא מתקנת אותי, את עונה לי בצורה הנכונה. אם אני למשל שואלת אותך שאלות, הולה דניאל, קומו סטאס, קלינדו וטה, אימוצ'ו גוסטו וכל מיני דברים כאלה, אז בעצם את עונה לי, אם אני טעיתי או אם אני התבלבלתי או אם אני לא דייקתי, את בעצם כשאת פונה אליי, את בעצם אומרת את זה שוב, את חוזרת על זה, נכון? זה מה שהיה מקודם. נכון. סיפרתי לך שגרתי שנתיים בקוסטה ריקה, אז היה משהו עם ויבו וויבי נכון, כי זה עבר, ויבו זה אני גרה, ויבי גרתי. כן, ויבי, casi 2 años a Costa Rica y ahora vivir a Israel. ahora vivo en Israel. ויבו, ויבו, ישראל, כן. ואת רואה, כבר אני התבלבלתי. אז, אבל בעצם מקודם את שינית לי את זה, כי רצית שאני אשמע את הטיית הפועל הנכונה, נכון? אז, ואת לא אומרת לי בעצם נעמה, זה, רגע, עבר, הווה, עתיד, זה משהו באדיבות הקוסטה ריקנית שנתקלתי בה גם, חייבת. מה שהם מתקנים מה שנקרא תוך כדי תנועה? כאילו לזה את מתכוונת? כן, כן, הם בעצם לא אומרים לך, ויבו, ויביר, אורה, נניח את מתכוונת בעבר, את מתכוונת יפה, את מתכוונת יפה, הם לא ממש אומרים את זה, הם בעצם עונים לך במשפט בצורתו הנכונה, ככה אני למדתי בכל אופן, לשים לב לטעויות שלי. אז יש משהו מאוד מאוד יפה שאת עשית את זה אפילו כמה רמות מעל, בצורה שאת שואלת אותי שאלות ומחברת אותי למה שבאמת רציתי להגיד, ואת מוודאת לי שבאמת זה מה שרציתי להגיד. נכון? נכון, לגמרי, כי אני מאוד מאמינה ששפה היא המון, כל שפה, היא המון קונטקסט. זאת אומרת, זה לא אותו דבר להגיד איך קוראים לזה, משפט מסוים, זאת אומרת משפט מסוים יכול שיהיה לו הרבה פירושים, וזה ככה בכל שפה, ואני מאוד מאמינה במוחשיות. נגיד איך ילד לומד שפה, אני בכוונה נותנת דוגמה של ילד, ילדים גדלים בתוך בית שמדברים או שפת אם אחת או שתיים, אם ההורים מדברים איתו גם אנגלית וגם עברית לצורך דוגמה, והוא לומד מזה שהוא שומע את ההורים שלא מדברים, הם לא מלמדים אותו את השפה, כאילו עד שהוא מתחיל לדבר לקראת גיל שנה, אני גילוי נאות התחלתי לדבר בגיל חצי שנה ומאז לא, כן לגמרי. אז האהבה לשפות הייתה עוד אז. אני חושבת שזה, כן, שזה מולד, אז באמת ילד לומד שפה בצורה מאוד מוחשית, נגיד אמא נגיד אומרת תסתכל על השמיים, וכאילו הוא לא יודע מה אומר המשפט להסתכל על השמיים, אבל היא מצביעה לו על השמיים, ואז בצורה ויזואלית, כאילו לאט לאט הוא חווה את העולם בצורה מאוד מוחשית וויזואלית, וצלילים וריח מזכיר לו דברים,
ואני מאוד משלבת את זה כמה שאפשר באונליין, כאילו אם היה לי עכשיו שיעור פרונטלי אז הייתי לוקחת אנשים לסיור בעיר דוברת ספרדית, זה החלום שלי, באמת. אבל כן, אז כאילו אני מאוד מאמינה במוחשיות ואני מנסה כמה שיותר להביא את זה לשיעורים, ולכן אני מתקנת תוך כדי תנועה, וגם בקורס אמנם יש מצגות וככה שיעור דקדוק בנוי, אבל אני מערבת את הקהל כל הזמן. אוקיי, למדנו את הפועל הזה, בואו ניצור משפט שקשור לפועל מירר, להסתכל, ואז רגע על מה אנחנו יכולים ליצור משפט שקשור להסתכל על משהו. אני מאוד מאמינה בזה, וזה בא מעולם ההדרכה. אני הדרכתי פעם ראשונה בחיים בגיל 18, כמעט 19 בצבא, הייתי מדריכה במוזיאון חיל האוויר, הדרכתי משלחות דוברות ספרדית, אנגלית ומשפחות ישראליות על ההיסטוריה של מדינת ישראל באנגלית, עברית וספרדית, ושם נחשפתי לעולם ההדרכה בפעם הראשונה בחיים. אני לא בוגרת תנועת נוער ולא הדרכתי עד גיל 19, שפות תמיד היו שם, כתיבה, אבל ההדרכה התחילה בצבא. גם אצלי ההדרכה התחילה בצבא, אפילו אני זוכרת ששלחו אותי לקורס מדריכות, אני התנגדתי, אמרתי מה לי ולזה, ולא, ותנו לי לעשות את הדברים שאני רוצה, אבל כנראה באמת הם זיהו שם את הפוטנציאל, ואני שמחה עד היום על זה, כי באמת פיתחתי המון מיומנויות וכישורי הדרכה עד היום שאני מתפתחת, אז גם אני מהצבא בערך, יש לי שם את הניסיון, את תחילת הניסיון, וזה ניסיון אינטנסיבי, כאילו זה לא ככה פרוס, זה בכמה חודשים, משהו של באמת כמה שנים טובות, הניסיון הזה, האינטנסיביות שלו. אבל יש משהו שאני רוצה לשאול אותך, בעצם את יוצרת חיבור עם הקהל שלך, וזה קהל שאת לא פוגשת, את לא עושה איתם עדיין את הסיור בעיר, בעיירה, הם נמצאים רחוק, והם נמצאים גם לפעמים בבלבול ושאלות, ולפני רילוקיישן, וחששות מללמוד שפה, וחששות מלהסתדר עם שפה אחרת, ובעצם את מביאה, את גם מייצרת קרבה, בכך שאת נכנסת לעולם התוכן שלהם, והתחומי עניין, והתחביבים, והגיל שלהם גם עושה שם את ההתאמות, וגם מכינה אותם דרך השפה, דרך הביטוי שלהם בשפה, אולי לצרכים שלהם, לחלומות שלהם, לרצונות שלהם, למה שהם רוצים, כי הם מגיעים מתוך חזון, או הם מגיעים אולי מתוך חילוץ, או הם מגיעים מתוך, יש להם צרכים, ואני יכולה לזהות את זה גם בעצמי ובחברים שלי ובקהילה, שהתחלנו ללמוד, זה לא היה רק ללמוד שפה, זה ללמוד את עצמנו בעולם חדש. אז איך את זה את יוצרת? כי יצרת את ואחותך בהרמנס, תוכנית מאוד מעניינת, אני ככה שמעתי עליה מאחורי הקלעים, ואיך היא מורכבת, היא מאוד מעניינת כי היא לוקחת בחשבון גם את המצב הנוכחי שלי, וזה לא רק שיעור בשפה, זה ממש שיעור באיך, לא רק גם לבטא את עצמי, זה לדעת מה השפה הזו מאפשרת לי, ואיזה דלתות אולי היא פותחת לי, ומה אני רוצה שיפתח בפניי. זאת אומרת, זה מחזקת מאוד מוטיבציה פנימית ללמוד את השפה. מה שאצלך אולי היה, אין ברירה, נכנסת בגיל 9 לאיזושהי מסגרת ותלמדי, אז מכאן זה מגיע מתוך מנוע פנימי, ואני יודעת שכשדברים נלמדים מתוך המנוע הפנימי, אז המערכת שלנו לומדת גם הרבה יותר טוב לטווח ארוך. נכון, לגמרי. אז ספרי לי קצת על התוכנית, ומה השיטת לימוד בה, ובאמת איך היא לוקחת בחשבון, איך היא מותאמת לאותו קהל ישראלי שעומד בפני שינוי כזה גדול. אוקיי, אז קודם כל, השיטת לימוד שלנו בהרמנס, גם אני וגם קרין מאמינות בזה, זה בעצם אינטראקציה בין התלמידים ומול המורה. זאת אומרת, אם זה שיעור דקדוק, אז זה לא רק מה שנקרא להכתיב ואיך כותבים את המילים ואיך בונים משפט, אלא זה תוך כדי תנועה, כמו שהמחשתי בהתחלה ביחד איתך,
אנחנו יוצרים את המשפטים תוך כדי תנועה, אנחנו שואלות את התלמידים תוך כדי תנועה, אוקיי, אז למדנו את הפועל הזה, אז מה עכשיו אתם רוצים רגע שנדבר עליו? מה חשוב לכם להגיד? איזה שאלה חשוב לכם לשאול בספרדית? ואנחנו מכינים לאט לאט, זאת אומרת, את האנשים לרילוקיישן, אנחנו מתחילים מהיכרות, איך אני מציג את עצמי בספרדית, איך אני מספר על העבודה שלי, וזה השיעור הראשון של הדיבור, ואז שיעור ראשון איתי בדקדוק, זה 2 שיעורים בשבוע, כל שיעור 1.5 שעות, והשיעור השני של הקורס הוא בעצם השיעור הראשון איתי בדקדוק, ואנחנו לומדים, אם זה קבוצת מתחילים מאפס ללא ידע קודם, אז אנחנו מתחילים מה-ABC, מההגייה בספרדית, איך לבטא אותיות ומילים בצורה נכונה, ולרכוש רגע את ההגייה ניטרלית, זאת אומרת לא לרכוש מבטא בספרדית, אלא ביטוי נכון של מילים ואותיות בספרדית, שתהיו מובנים בכל מדינה דוברת ספרדית בעולם, כי יש אנשים שעושים רילוקיישן לספרד, יש כאלה לקוסטה ריקה ויש כאלה לפנמה או לכל מקום אחר, ובקבוצת מתחילים פלוס שכבר מגיעים אלינו עם ידע קודם, אז את השיעור היכרות הוא הרבה יותר עמוק, הרבה יותר רגע מה אני עושה בעבודה, מה אני הכי אוהב בעבודה שלי, איך אני מדבר על העבודה שלי כמו שאני אציג אותה עכשיו בעברית, כזה. והשיעור הראשון בדקדוק איתי, אז זה בעצם לא רק הגייה, אלא זה בעצם הזכר נקבה, מה שדיברנו קצת, אני חושבת שקצת לפני הקלטה, הקטע של שתמיד יש סינכרון בין שם עצם למילת התואר, ויש את ה' הידיעה בספרדית, שהוא לא רק ה' ואז מילה כלשהי, אלא יש לנו את האל ולה ולוס ולס, שזה כאילו יחיד ורבים גם. אז אנחנו ממש דוגלות ברגע איך ליצור משפטים נכונים, וכבר על ההתחלה בשיעורים הראשונים זה לא רק איך אני בונה משפט, זה איך אני מביא את עצמי לידי ביטוי על ידי המשפט הזה, וזה מה שנקרא אינטראקציה הזאת בין המורות לתלמיד, וזה קורה בשיעורי דיבור, הרבה יותר מדברים בספרדית בשיעורי הדיבור ובדקדוק, אז אני מעבירה את ההסבר בעברית, אבל אני גם מדברת בספרדית כדי לערב את הקהל וליצור איתם משפטים וככה, כן. תודה. אז אני רוצה לשאול אותך, כי ככה אנחנו מדברות גם על מאחורי הקלעים של העסק והבנייה שלו וההתקדמות שלו וההתפתחות שלו, אני רוצה לשאול אותך, איך מגיעים אלייך הלקוחות? איך מגיעים? כן. אז קודם כל, אני חייבת באמת להגיד שאני אף פעם לא התעסקתי בשיווק עד לפני השנה האחרונה, אז אני באמת מדברת מתוך המקום של השתמשתי ואני משתמשת בכישורים שלי של הכתיבה, שאני מאוד אוהבת לכתוב באנגלית, עברית וספרדית, ואני אוהבת להדריך, אז אני גם מצלמת כזה טיפים בספרדית, ויש לי קבוצה שלי של וואטסאפ שמדי פעם מתווספים אליה עוד אנשים, שאני טיפ שבועי בספרדית על כל מה שחשוב לדעת בספרדית. איך אני יכולה לעקוב אחרי זה? אני צריכה את הטיפים האלה. אני אשלח לך גם, ואני גם ככה, אם תרצי את יכולה לשלוח כאילו לעוד מישהו שרוצה להצטרף, אני ככה, כל מי שרוצה... Supuesto que sí, claro. Sí, el grupo se llama, קוראים לו, soñar en español, אוניברסל, לחלום בספרדית אוניברסלית. חולמת בספרדית, אוקיי. כן, ובעצם מבחינת השיווק עצמו, אז אני כותבת את הפוסטים שלי ממש, ואני גם בקנווה, אני מאוד אוהבת, אני מאוד ויזואלית, לא למדתי עיצוב גרפי או משהו, ואני מאוד אוהבת ככה לשלב כזה תמונה עם טקסט קצר, ואני מפרסמת בקבוצות של ישראלים בספרד, ישראלים בקוסטה ריקה והכל, אבל באיזשהו מקום אני תלויה בקבוצות האלה מבחינת השיווק, כי אני לא אחראית על הקבוצות האלה, ומשם הגיעו כל התלמידים, ויש לי גם מה שנקרא מפה לאוזן, כי תלמידים שלי ממליצים עליי, אבל התחלתי את הכל באופן אורגני. האם קבוצה משל עצמך? מה זאת אומרת, של פייסבוק? כאילו של עצמי? לאחותך, כן, קבוצה לתוכנית. זהו, אז זה בבנייה. אני מאמין שלכם. כן, זה בבנייה בעיקרון, פתחנו אותה בספטמבר, האמת את הפייסבוק, ואנחנו צריכות כאילו ממש להוסיף עוד תוכן, ואז לפתוח את זה לקהל הרחב, כי התעסקנו בקורס עצמו, אבל מבחינת השיווק, אז כן, באמת האידאל זה שתהיה קבוצת פייסבוק, ואנחנו גם עובדות על לפתוח אינסטגרם, כאילו של
קורס, כי בעצם עד עכשיו זה הכל מה שנקרא פוסטים ולשווק בפייסבוק, כאילו שהוא לא שלי, כאילו של קבוצות אחרות. מעולה. אז אני רוצה לומר משהו קטן, ככה גם לקראת סיום, אני יודעת שיש לך עוד מעט עוד שיעור, ואנחנו עושות את זה פעמיים, כי ההקלטה... נכון. אז אני רוצה לומר לך משהו, בעצם את זו שעוזרת ללקוחות שלך לבטא את עצמם, לחלום בספרדית, לדבר ספרדית בצורה שבאמת הם יכולים להביא את מי שהם, וגם ללמוד על הדרך כמובן את הדקדוק, את השפה, את הפעלים, שמות העצם ואיך לעשות את זה נכון, אבל בעיקר לבטא את מי שהם, ואני רוצה לומר לך שתעשי בדיוק את זה, ממש בדיוק את זה, בשיווק שלך, בעסק שלך, את ואחותך, תדעו לבטא את המסרים שלכם, כי המסרים הם מאוד מאוד עמוקים, הם לא רק לדבר ספרדית, בעצם דיברנו פה עליהם, וגם מי שיצטרף אלינו שמע את זה, ומי שישמע את זה אחר כך, כמה זה חשוב שכשאני, יש לי את האני מאמין שלי, ואת האג'נדה שלי, ואת הלב שלי, הרי אנחנו כאן עסקים שעוזרים, את רוצה לעזור לאותן משפחות, אפילו לילדים, נכון. ואת זוכרת את הילדה שאת היית, וזה מקום שכל כך הרבה נתינה, שאנחנו רוצים מאוד לעזור למישהו לעבור איזשהו שינוי, אז השיווק שלנו חשוב שהוא יראה את זה, את העזרה הזו, את השינוי הזה שאת רוצה שיהיה להם, שאת מבינה את המצב שלהם היום ואת יודעת איך זה יכול להשתנות. זה בעיניי סופר חשוב, גם הטיפים באיך לדבר ספרדית גם חשובים, ראית, אמרתי לך, אני גם רוצה להיות שם ולהתעדכן, אבל בעצם המקום או המהות היא להעביר את האתגרים או את הקשיים או את הקונפליקטים או את הדילמות שיש למי שעכשיו הולך ומתחיל ללמוד ספרדית, ויש אפליקציות, לי יש את האפליקציה פה בטלפון, ויש דרכים ללמוד ספרדית, ומאוד מאוד חשוב לדעת למה באמת דווקא ללמוד ספרדית דרך התוכנית שאתן פיתחתם בהרמנס, וכמה היא חשובה וכמה היא מעניינת וכיפית. אני כמה דקות שאת לימדת אותי וגם קצת מאחורי הקלעים שאני מכירה את התוכנית, אני כבר סקרנית, אני כבר חושבת שהייתי רוצה שהבנות שלי ילמדו באופן הזה, לא רק לדבר ספרדית, בכלל לדבר כל שפה מתוך הבפנים שלהם, ושיהיה מישהו שידע למנף את זה ולקחת את זה הלאה עם המון המון אהבה, cariño, ¿no? Mucho cariño, sí. Me encanta la palabra cariño, es muy bonita. היא מאוד מתאימה לך, אני חושבת. cariño, כן. cariño, sí. Gracias. וזהו, אז ככה, זה הסיכום שלי וזה הברכה שלי לברכת העסק, מה שנקרא, שבאמת נשמע עליו ושתפתחו את הקהילה הזאת ושנכיר עוד את התוכנית, כי היא כל כך מבורכת וכל כך חשובה, ואני רואה וחוויתי בשנתיים שגרתי גם בקוסטה ריקה, כמה חשוב לדעת, שוב, אנחנו, הטמפרמנט הישראלי שלנו שרוצה לדבר ולדבר, כן. חשוב לנו לדעת לדבר, וכמה חלק מהקשיים ברילוקיישן נובעים מהחוסר יכולת להתבטא כמו שאנחנו רוצים או יש לנו בפנים, בכל נושא, במיוחד גם נושאים שהם של החדשות או רלוונטיים, שאנחנו לא יודעים מה לומר, אין את המילה, אני לא יודעת איך להגיד את זה, אני לא יודעת איך לספר את זה, אני לא יודעת מה לומר על זה, וזה כל כך חשוב לנו כדי להתאמה, כדי להרגיש שייכים במקום שאנחנו לומדים אותו מחדש. אז תודה לך ועל העשייה וגם לאחותך על מה שאתן עושות, ואם את רוצה לעשות עוד משהו לסיכום, או אולי איזה משחק קטן בספרדית, או שפן הניסיונות שלך, מה שתהיה. קודם כל רציתי להגיד תודה לך, gracias por la oportunidad, על ההזדמנות. כן, ואני רוצה באמת להגיד גם שאנחנו, טוב, כבר עשינו וובינר חשיפה לקורס שיוצא ב5 לינואר, אבל אנחנו יכולות לעשות עוד אחד ב29, שזה ממש עוד מעט, אז אני ממש ככה אשמח כאילו להזמין את מי שרוצה לבוא. למי זה מתאים הוובינר הזה? הוובינר למבוגרים, ובעצם כי זה חושף את הקורס, כאילו, וזה גם היכרות איתי ועם קרין, גם בעיקרון ילדים יכולים לבוא, אנחנו מספרות פשוט על הקורס, והקורס הוא מותאם למבוגרים שרוצים לעשות רילוקיישן למדינות דוברות ספרדית, וזה יכול להיות ישראלים שגרים בישראל או שכבר עברו למדינה אחרת,
ואנחנו חושפות שתי קורסים, זאת אומרת קורס מתחילים פלוס עם ידע קודם, שאליו אנחנו עושות מבחני התאמה כדי לבדוק שהרמה היא תואמת את כלל התלמידים ולהתאים את הקורס אליהם. אז בעצם הקורס הזה ייפתח ב5 לינואר, ואנחנו רוצות בפברואר לפתוח קורס רק למתחילים, זאת אומרת בלי ידע קודם, כבאמת לאפשר אופציה לכמה שיותר, אבל הקורס חושף היכרות איתנו והסיפור רילוקיישן שלי ושל קרין, וגם להכיר מה זה ספרדית אוניברסלית. ולסיכום אני חושבת שאני אתן טעימה ואני אעשה את זה איתך. אני אשאל אותך איזה מילה את היית רוצה לדעת בספרדית שאת לא יודעת אותה בספרדית, תגידי לי אותה בעברית ואני אמחיש רגע מה זה ספרדית אוניברסלית תוך כדי שאני אלמד אותך את המילה. איזו מילה? התחדשות? התחדשות, אוקיי. התחדשות, אז אנחנו יכולים להגיד בספרדית שהיא תהיה מובנת בכל המדינות, רנובסיון. רנובסיון. עכשיו אם אני רוצה ללכת על סלנגים, שזה כבר לא ספרדית אוניברסלית, כל מדינה יש לה את הסלנג שלה, ובכל האזורים בתוך המדינות גם משתנים הסלנגים. אז נגיד לגבי משהו חדש, אז אנחנו מתלהבים, אנחנו יכולים להגיד, נגיד צ'ידו, צ'ידו זה כזה משהו מגניב, במקסיקו נגיד, כשמשהו הוא חדש ואתה מתלהב ממנו, הוא מגניב, אז את יכולה להגיד קצ'ידו, קצ'ידו, ואז זה סלנג, אוקיי? זה לא ספרדית אוניברסלית, ואת הסלנגים אנחנו לומדים אחרי שאנחנו כבר יודעים את הספרדית, שיבינו אותך בכל מדינה דוברת ספרדית, ואם את תגידי רנובסיון, שזה התחדשות, רנובסיון, זה בא מרנובר, to renew, כאילו לחדש משהו. כמו רנסנס. נכון, כמו רנסנס, נכון, שזה כאילו, כן. אגב, רנסנס, אם אני לא טועה, בספרדית זה רנסימיינטו. רנסימיינטו. נכון, כי נסימיינטו זה היוולדות, כאילו להיוולד, ואגב, בספרדית, גילוי נאות, אין לנו פועל שהוא להיוולד, או סליחה, ללדת. התכוונתי, אין פועל שהוא ללדת, אנחנו אומרים בספרדית דר אלוס. דר אלוס? דר אלוס זה בעצם הרגע של האור? זהו, דר זה לתת, דר זה לתת, דר אלוס זה בעצם לתת אור, הרי כשאנחנו מביאים ילד לעולם אנחנו נותנים אור. אז אומרים, כן, אז דר אלוס זה בעצם שילוב של כמה מילים, כאילו דר זה לתת, יודוי אני נותנת, ואלוס זה בעצם לתת אור, אז כאילו לתת אור לעולם זה ללדת בספרדית, כן. תודה, גם אני יודעת על יום הולדת, לא אומרים יום הולדת אלא קומפליאניוס, את השנים שהשלמתי, נכון? נכון, כאילו לחגוג אותם, להשלים אותם, קומפליר זה להשלים, נכון, צודקת. נכון, אז זה גם משהו מאוד מעניין, כל המילים ומה שנקרא שכאילו, והרבה מילים או פעלים יכולים להיות כמה משמעויות, וזה אחד הדברים הכי יפים בספרדית, בעיניי, כאילו... כן, כי המילה אומרת לי איך המנטליות, איך האנשים חושבים. נכון. זאת אומרת, מאיפה המקורות, מאיפה השורשים שלהם ומקורות המקור שלהם, ואז אני יכולה להבין המון דברים. אני זוכרת שלמדתי על תווי פנים, שהמילה תווים היא כמו תווים של מוזיקה. נכון. ואז זה עזר לי להבין את ה... כן, איך אומרים? נוטס. זה עזר לי להבין בכלל את המילה תווים בעברית, ומה היא אומרת. זאת אומרת, מדהים. דרך זה. כן. לא, זה מדהים, זה כאילו, זה מה אני חושבת שיותר מלהתבטא בשפה מסוימת, שזה אחד הדברים הכי חשובים, זה גם רגע להתאהב בשפה, רגע להבין כאילו איך את מבינה אותה ואיפה היא פוגשת אותך, ויש מילים שאת יותר תאהבי, יש מילים שאני יותר אוהב, אבל יש גם את הדברים המגניבים האלה, שכאילו כמו דר אלוס, שכזה, האמת שהשנה כאילו פתאום חשבתי על זה, כאילו וואלה, אין פועל שזה ללדת בספרדית, כאילו to give birth, כאילו באנגלית אין את זה, אנחנו אומרים לתת אור, כאילו זה... אבל איך זה גם עוזר לי ללמוד על האנשים ואיך הם רואים את העולם, מבחינה רוחנית אפילו, נכנסנו כאן לפילוסופיה, כן. גם מבחינה רוחנית, זה עולם שנפתח בפנינו, ותודה לך ולאחותך שאתן פותחות את זה ושאתן עוזרות לאנשים לאהוב את השפה ולאהוב ללמוד, וללמוד בצורה מאוד מיוחדת, ואולי אפילו גם לאהוב את עצמם.
כדוברי השפה. זה משהו שנכנס פה על הדרך, כי פתאום נכון. לי אפילו היה כיף לדבר בספרדית, וכיף לשמוע את עצמי אומרת משהו בספרדית, שמשהו שבא דרכך ודרך השיטה הזו שפיתחתן. אז המון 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 בהצלחה, ואני אשמח לארח אותך שוב ולראיין אותך שוב, ככה אולי נשלים את מה שהיה בחלק הראשון שלא הוקלט, אבל בהצלחה לכן. יש שני תאריכים, יש את סוף החודש, יש את 5 לינואר ויש את פברואר. 5 לינואר ופברואר תאריך יהיה בהמשך, שזה מדויק. למתחילים. זהו, מתחילים בפברואר, מתחילים פלוס עם ידע קודם ב5 לינואר, ולגבי הוובינר אני אשלח לך באמת. תשלחי לי את התאריך ואת הפרטים, וכל מי שהקשיב לנו ובדרך לרילוקיישן ורוצה לאהוב, ללמוד, לדבר ספרדית או להתבטא בספרדית, זו הכתובת מבחינתי. תודה לך, תודה. תודה רבה נעמה, תודה. Muchas gracias. אוקיי. Suerte. Gracias.